שלום הרב דניאל. שלום מתי. תודה רבה על ההזדמנות לשאול אותך כמה שאלות. אני מתי וקסלר, מייסד מכללת כוונה להכשרת מכוונים ומנחה קבוצות, ואני באופן אישי עברתי עם הרב דניאל דרך ארוכה, בשבילי היה מאוד מאוד משמעותי, הדרך שאני עברתי, ומה שזה נתן לי באינטואיציה, ביכולת להתפלל, בהרבה דברים שנפתחו לי, ואני שמח לחלוק את זה עכשיו, את הפרספקטיבה שלך מהניסיון שלך רב השנים, אולי אני אספר כמה דברים על מה שעשית בקצרה, למי שעוד לא יודע. כן, נראה לי מתאים. אז הרב דניאל קודם כל הוא יהודי תלמיד חכם, שהיה ראש ישיבה, ומשמש כרב קהילה, ועונה לשאלות וכל הדברים הרגילים. ומצד שני, הצד של התפילה יש גם צד נוסף, שזה הצד של המוזיקה, שזה באיזשהו אופן זה מתחבר. איך זה מתחבר? בחיים שלי, הרבה מהשנים שלי, אני התמודדתי עם הכתבים שבתוך עצמי, בין המוח והלב, בין עולם ההשכלה והמושג והניתוח, והיכולת להגיב נכון לאירועים, לחיות את הרגע ולהיות עם מה שיש, למצוא דרך לגעת גם ברגש וגם ביכולת לחיות באופן אמיתי יותר, שלא תמיד קשור לניתוח השכלי. וההתמודדות עם הכתבים, להרבה מהזמן הייתי אומר, אחרי שסיימתי אוניברסיטה ובאתי ארצה ללמוד בישיבות, הייתי בישיבות איזה 13-14 שנה, יושב כאברך וכתלמיד, כן, אז אני בהתחלה אני ניגנתי בקלזמר, אבל אחרי שנתמניתי לרב, עזבתי את כל זה והתמקדתי על פסיקה וגמרא והלכה, ובמובן מסוים לא מצאתי את הדרך לשלב ולהביא לידי ביטוי את הצדדים האחרים. אני חושב שהרבה אנשים בתחומי התורה ובתחומי קיום תורה ומצוות מתמודדים עם זה, שמצד אחד השכל הוא נותן לך דברים שהם מרגישים נצחיים, קבועים, אפשר למדוד אותם, הבנתי, לא הבנתי, אבל העולם של הלב קשה למדוד מה הם אמות המידה, איך אני יודע אם אני מתקדם, אם אני נוגע, אם אני שם, לא שם. קשר עם השם יתברך, דבקות, מילים שנראות לנו כל כך רחוקות מהמציאות הנראית לעין. אז למצוא את הדרך לשלב את העולמות האלה, זה בהחלט בשבילי אישית. הייתה התמודדות ועדיין התמודדות. אבל מצאתי דרכים ופיתחתי דרכים שאני ראיתי שהם עוזרים לא רק לעצמי, אלא גם לאחרים. אוקיי, אז הייתי רוצה שנדבר ממש על כל השיטה, אבל אולי זה בפעם נוספת, שנקדיש לזה ממש, כאילו okay. יותר סקירה. אם, אני הייתי רוצה היום לדבר איתך יותר על האנשים שבהתחלה בכלל, ועוד כאילו חוששים בכלל להתחיל, כל התחום הזה נראה להם תחום של ניו אייג'ים, או של אנשים מסוכנים, או אנשים מוזרים, או דברים מהסוג הזה. Okay. אני יכול להגיד שלי זה היה מאוד מאוד שינה, כי אני גם הייתי בתוך התסבוכת הזאת, ומה שלי נפתח מהעבודה שעשינו בסדנאות איתך, זה שהעולם הרוחני הוא דבר ממשי שאפשר להתייחס אליו. Mm-hmm. כאילו קשה להגיד זה בכמה מילים, אבל ממש כמו חוויות שגם אנשים פשוטים כמוני יכולים כאילו להגיע אליהם ולהבין למה הכוונה ואיך עושים את זה. Okay. אז אם אתה מסתכל מהניסיון שלך של השנים שעשית את זה ועבדת עם האנשים, מה אתה רואה את המעצור או את המחשבות המוטעות הראשונות שאנשים... Mm-hmm. כן. לא מנסים בעצם להתקדם. ממש, כן, שאלה מצוינת, כי להציף את השאלות ואת הקושיות האלה, זה רק יעזור לאנשים להתמודד מולם, ולדעת שיש מענה ויש תשובות. קודם כל הייתי אומר שיש הרבה אנשים שהם מחפשים להעשיר את החיים שלהם, שהם יהיו יותר מלאים בשמחה, חיוניות, חיות, ובשלב מסוים הם סוברים שאולי הם ימצאו את זה בדברים רוחניים שקשורים אל הלב, אבל הרבה פעמים הם לא מוצאים לא הדרכה ולא הכוונה, לא דרך למדוד, לא דרך לבנות התקדמות מדודה, אז הם מתיישים, מנסים שם, לא הולך, אז פונים לפסיכולוגיה פופולרית, פונים לדברים ניו אייג'יים, פונים לכל מיני כיוונים, כאשר באמת בתוך המסורת התורנית היהודית
יש פשוט עושר של של שיטות של של דרכים. רק שהנה כדוגמה, אנשים קוראים את ספר התניא כדוגמה, וזה נראה, הרבה פעמים זה ככה, זה מוגש, זה סוג של פילוסופיה. כאשר יש הרבה עצות מעשיות במה לעשות. אני הרבה פעמים אומר לאנשים, כשלדוגמה, באדמו"ר הזקן שהוא כותב, כן, ועל האדם להתבונן בגדלות הבורא ובטובו וכולי. אז הוכולי זה החלק החשוב ביותר. אז מה, זה הוכולי? הוכולי הזה זה פנייה אליך שאומרת שאתה יודע מה לעשות שם. אתה יודע, אני רק צריך לשלוח אותך ואתה תדע מה לעשות. ומהניסיון שלי, כשזה מכוון ואנשים מבינים שעל זה מדובר ומתכוננים נכון בדרכים שהנחילו לנו, אז הוכולי הזה פתאום נפתח. אבל אם אתה קורא את זה בתור ספר שהוא בא להשכיל לך השכלות, אז וכולי זה כנראה בגלל שלא היה מספיק נייר, להגיד את מה שהוא רוצה להגיד, או מספיק מילים. וזה לא נכון, זה הפנייה לעבודה. אז קודם כל אנשים הרבה פעמים הם מיואשים כי ניסו וקראו בספרים ולא הבינו שבאמת יש פה הפנייה לחוויה אמיתית. שניתן לחוש אותה, למדוד אותה, יש בה אמות מידה של התקדמות, יש בה דרכים מדודים של איך אדם מתקדם בהם. רגע, אני רוצה רגע לעצור אותך לראות שאני הבנתי. אז הרב דניאל, אני שומע שאתה אומר שאנשים מתייאשים מוקדם מדי ויש שיטות ויש דרכים, אבל איזה מה אתה ראית כשהתחלת לעבוד עם אנשים? איפה הם התחילו? איפה הם נעצרו בעצם? כן, אז יש את הבעיה הזאת של כבר ניסיתי פעם. וזה לא הלך, כן? זה אופן אחד, כן? יש אופנים אחרים של שיפוט, זה בעצם שיפוטים שליליים, כן? אני לא ראוי לזה. אני לא ראוי לזה. זה משפט שאני שומע מאנשים בדרך כלל במפגש השני או שלישי, כן? כבר במפגש העשירי אין. אבל בכל מקרה, אני לא ראוי לזה, אני לא מתאים לזה, כן? אני לא מתאים לזה, אין לי... אני אדם שכלי, או אני אישה שהיא מעשית, כן? אבל להיכנס לאזורים האלה לא בשבילי. זה שיפוטים כאלה שאני לא מתאים, לא ראוי. ואולי יש באמת אנשים שלא ראויים? מה? אולי יש אנשים שזה לא ראוי שיעשו את זה? יש אנשים שזה מתאים להם לפני העבודה הזאת לעשות עבודה אחרת. וזה דבר שבוחנים אותו וביחד. כלומר, אין מי שיגיע לסדנה איתי שהוא לא עובר איזשהו רעיון ראשוני ובחינת אפשרות שלו או שלה, ואם לא, אז אני לא ממשיך עם מישהו שזה לא שייך לו. כן. אבל לרוב האנשים שרוצים להיכנס לעבודה הזאת, לרוב האנשים שרוצים את זה, זה מתאים להם. כן. אז מה פשר המחשבה הזאת, הם לא ראויים? איך אתה מסתכל על המחשבה שלהם הזאת? מחשבה כזאת שהיא אומרת שזה באמת רק לצדיקים גדולים, רק לאנשים שהם עברו מהלך מאוד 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 ארוך, אז כבר בגלגול הרביעים יכולים לחזור לכאן לעסוק בדברים שהרמב״ם כותב עליהם שהם מצווה מן התורה, ואהבת את השם אלוקיך, שהוא מגדיר את זה שהאדם צריך ללמוד להתענג. לחוש עונג רוחני, ומתוך זה להגיע לאהבה. אז הוא אומר את זה כמצווה, שכל אחד, אם הוא אומר את זה כמצווה, אז כל אחד שייך לזה, כן? אז זה דבר אחד. דבר אחר שאני רואה אצל אנשים, הם באים, הם מפחדים שהם יהפכו להיות רגשיים. אנשים כאלה שעולם הרגש הוא כל כך מלא, שהם לא מסוגלים כבר לעשות שום דבר. או שאני לא שייך לזה, כי זה לצדיקים גדולים, אבל זה אתה אומר, זאת מצווה מהתורה לפי הרמב"ם, אז זה כנראה כל אחד יכול. או שהם מרגישים שזה שייך למוזרים האלה, שהולכים לסדנאות, והם מדברים על מה הם מרגישים. בדיוק. אז זה לא ככה? זה לא, ממש אנשים, ואני כבר עוסק בזה למעלה מ-10 שנים, עם אנשים מהקהל הרחב, וכל מיני אנשים, כמוך ואחרים, שזה באמת לא העולם שלהם, והם נפתחים לזה ונוגעים במשהו שהם אף פעם לא נגעו בו, לא הרשו לעצמם לגעת בו,
ואז הם ממשיכים עם החיים שלהם מבחינה חיצונית כמו שזה היה, אבל מבחינה פנימית משהו אחר נפתח להם. זה גם סוג של פחד נוסף שאני גם כן, חוויתי, כן, שאם כן, נכון אני אכנס לזה, כן. אז אולי אני צריך להחליף את כל החיים שלי ו... ובכלל להיות בן אדם אחר, מין רגשי כזה, שהוא אולי הוא קופץ בצמתים, אולי הוא משהו כזה, כן? אולי מתפלל כל היום, אני לא יודע. יש כל מיני דמויות, אבל בכל מקרה הם לא הדמויות של מה שיוצא בסוף. כן, והאדם בהחלט לא מאבד מהחיים. החיוניות של החיים שלו רק מתפספת, נהיית יותר עמוקה ויותר גדולה. אתה רואה בזה משהו עקרוני או שזה... או שזה ככה, זה פשוט יוצא. זה משהו עקרוני שהם צריכים להמשיך לעשות מה שהם עשו קודם? או שהם צריכים לשמור על החיים שלהם כמו שהם היו? טוב, תראה, יש מרכיבים שונים. זאת אומרת, יש אנשים שבעקבות העבודה כזאת, הם גם כן מגלים שהייעוד שלהם בחיים הוא במקום אחר מהעבודה שכרגע הם נמצאים בה. כי העבודה הזאת, כמו שאמרת בהתחלה, היא מפתחת גם אינטואיציה, היא מפתחת הקשבה פנימית, ואז אדם חושף לפעמים ייעוד אחר לחיים שלו. ואז הוא מחליף עבודה. או יכול להיות מצב שזה יותר רווח באנשים שאני עובד איתם, שהם בשוק העבודה, שהם מעמיקים את החוויה שלהם של הדברים שהם עושים, מוצאים בזה הרבה יותר שמחה, פוגשים את הקדוש ברוך הוא נוכח בהרבה רבדים של החיים שהם חשבו שזה מקום ריק מתוכן של קודש. אז זה בעצם אולי גם סוג של מחשבה של אנשים שבשביל להיות רוחניים הם צריכים או לוותר על מה שהם היום, או כן. שזה נמצא באיזה מקום מאוד מאוד כן. מנותק. כן. ומה אתה אומר לאנשים האלה? יש לזה משהו שזה מעשיר ומחיה אותם, דווקא בתחומים המעשיים, באופן מפתיע, באופן מפתיע. יש לך אולי דוגמה לזה, אבל לפני שאנחנו נעבור לתוספת, דוגמה למה הכוונה, שמישהו רואה שהעבודה רוחנית או הקדוש ברוך הוא זה משהו שהוא נמצא במשהו כבר עכשיו, או בעבודה שלו, בחיים שלו, וזה לא התנתקות? למה הכוונה בעצם? כן, אני יכול לדבר על אנשים שלדוגמה שהם היו אצלי, ברור שאנשי חינוך, פתאום הם חשים את התלמידים שלהם והצרכים שלהם וגם את היכולות שלהם בצורה אחרת, וככה מדווחים לי, או שהם יודעים להפעיל אותם בתחומי התפילה ועבודת הלב באופן שלא ידעו לפני זה. אבל גם אנשים שהנה, יש אחד שהוא מארגן גדול באחד מאזורי הארץ, כן? אז הוזמנתי למין, זה היה טקס גדול, טקס ממשלתי, כן? הוזמנתי לאיזשהו סיבות, כן? והוא היה פותח. אז הוא היה באחד מהקורסים שלי, אז הוא רואה אותי, הוא רץ אליי, דניאל, וואו, כאילו, טוב לראות אותך. נתת לי את הפתיחה. אז הוא קם מאות אנשים, כן, כל מיני חשובים כאלה ופוליטיקאים, ואומר, חברים, שכחנו על השקט. בוא נהיה פה, קודם כל, לפני שנתחיל לדבר. דוגמה של מישהו שהשחיל את זה, והוא סיפר לי אחר כך שזה מלווה אותו בכל, על כל הצמתים שלו בחיים, הוא האיש מאוד מאוד מעשי. אבל הרוגע שהוא זיהה, שמקשר אותו על הבורא יתברך, שמזרים דרכו רחמים, יכולות, חיוניות, שמחה, שינה לו את כל היחס שלו לעבודה. דוגמה. אוקיי. אני הייתי רוצה לומר עוד כמה דברים לפני שנסיים, עוד כמה דברים על דברים שמעכבים אנשים מלהיכנס לעבודה כזאת. יש, הייתי אומר, יש משהו שאדם מגלה עם הזמן של עבודה כזאת, שלמוח יש טבע שהוא דווקא נתפס לדברים שליליים. כלומר שבגלל שאנחנו מתוכנתים לזהות סכנה, אז כשיש משהו שלילי או מסוכן, אנחנו נוטים להשתאות על זה, כן? ולאחוז בזה. וחוויות חיוביות שאנחנו חווים אותן, אז כאילו זה עובר, אז מה?
יש לי אחד שאני עובד איתו, שהוא מתמודד עם הרבה בעיות, אבל אחד מהדברים שהוא מתמודד איתו, הוא אדם שהוא פעיל מאוד בעולם, ואני לא רוצה לומר יותר מדי דברים מזהים, אבל אדם פעיל מאוד בעולם, אבל החוויה שלו היסודית היא שלילית, כי כשמשהו חיובי קורה, אז בסדר, זה כאילו מובן מאליו. אבל כשמשהו שלילי קורה, אז שם הוא נתפס, כן? אז אחד מהדברים שאני עבדתי איתו עליו, זה להשתהות בטוב. אנשים פשוט לא רגילים להשתהות בטוב, לשים לב משהו טוב קרה. שזה, בגלל שאנשים לא רגילים לזה, אז הם יוצרים על עצמם שיפוטים כאלה שאומרים, אני פשוט אדם שלא שייך לעבודה כזאת חיובית. כי בסופו של דבר אני חווה את החיים כסבל, כפחד, כאתגר, כמצוקה אז וכו'. אז בעצם עבודה רוחנית זה יהיה גם, מה שאני מבין ממך, זה לשנות פוקוס, להיות משהו, להיות בעין טובה בכלל. כן. על עצמי, על העולם, זה חלק מאותו... מאותו עניין. כן, בהחלט. עוד דבר שאני הייתי מוסיף, זה אנשים, איך נקרא לזה, הם מפחדים מלהיות לבד. כן, כן, אנשים מפחדים להיות לבד. אני זוכר שפעם קראתי על אחד שהוא פסיכיאטר, שבסוף הוא עבד הרבה בעבודה של הערכה עצמית, הוא סיפר על עצמו איך שהוא נכנס לסאונה בעין גדי, ואמרו לו, לא יותר מ-20 דקות בתוך הסאונה, זה קשה קצת ללב, כן? אז הוא נכנס לשם, אוקיי, דקה, שתי דקות, אין עוד אף אחד בבריכה, 3 דקות, 4 דקות, הוא סובל, כן? יש פה בעיה, כן? אחרי 4.5 דקות הוא יצא משם. אחרי זה הוא הסתכל על מה היה, והוא הבין שהוא פשוט לא סובל את עצמו. וזה אחד מהדברים שאנשים צריכים ללמוד גם, שיש להם אוצר ואושר פנימי, שהוא קשור אל הנשמה, קשור אל הדבקות, שדורש מאיתם פיתוח היכולת הזאת להנות גם מהרגעים השקטים של לבד. ואנחנו בנינו עולם לעצמנו, מלא בהסחות דעת, בטלפון נייד ובג'ימייל וברעש ובמוזיקה ובכל מיני דברים שמסיחים את הדעת מהמציאות הפנימית, ששם עיקר ההתגלות האלוקית מתרחשת. אז זה בהחלט אחד מהסיבות, אני חושב שאנשים לא מגיעים, וזאת אחת מהסיבות הטובות דווקא כן להגיע. כי ניתן לשנות את כל התפיסה לגבי עצמנו דרך עבודה כזאת. אז אני מבין שאנשים יש להם הרבה מחשבות לגבי העולם הרוחני, שהוא כל מיני דברים שהוא דורש להתנזר מהחיים שהם כרגע, או להפוך לרגשיים מאוד, או להחליף את העבודה שלהם, או יותר גרוע אפילו להתחיל לשים לב מה שהם, והם יגלו מפלצת או משהו כזה. והאמת שזה יותר קל בעצם, זה כאילו להסתכל לטוב ולפגוש, זה נשמע כמו דברים נעימים, צריך הכל. כן, בסופו של דבר זה דברים נעימים, אני לא אומר שאין דברים שהם אתגרים בדרך, ויש. וכשיודעים איך להתמודד איתם ולעבוד איתם, אז העולמות שנפתחים הם עולמות עשירים ונעימים ומענגים מאוד, כן. אני רוצה לשאול אותך אם אתה מרגיש... שיש משהו בתקופה הזאת, או במקום שאנחנו נמצאים, שזה יותר זמין כרגע? ממש, יכול להיות? ממש. אני חייב לומר שהחזרה לארץ ישראל פתחה תקופה. סתם אני אעיר, כן? שהגלובוס, הכדור הארץ, בנוי באמת מזרח מערב. כמו המוח. יש מוח ימין ומוח שמאל. מוח ימין הוא יותר קשור למרחב, לרוגע, לראייה, לשקט. מוח שמאל, דיבור, מלל, לוגיקה. שמאל, מערב, מזרח, ימין. ארץ ישראל באמצע. אני חייב להגיד לך קיוריוז, כן? זה היה ב-68. כן. שהביטלס הלכו למהרישי,
והביאו למערב את עולם המדיטציה של המזרח. כן. זה שנה אחרי שכבשנו את ירושלים. הנציב שמתלמידי הגר"א כותב שהמצווה ובחרת בחיים למען תחיו, הוא אומר למען תחיו זה להתענג על השם. ואז הוא אומר, אנחנו בחוץ לארץ, אנחנו לא יכולים לחוות את זה, אבל בארץ ישראל, שם הם יכולים לחוות את זה. כך הוא כותב בפירוש שלו העמק דבר על הפסוק ההוא. אז יש באמת הזדמנות גם בזמן הזה וגם בארץ הזאת למשהו אחר שכעם לא חווינו הרבה זמן. כן. וואו, שנזכה בעזרת השם. תודה רבה. תודה, היה נעים לדבר איתך. תודה רבה.